ברוכים הבאים לשיעור של פלאש קטליסט בנושא יבוא וידאו. בואו נלך למסך הפתיחה, במסך הפתיחה אנחנו רוצים להביא לפה וידאו כלשהו, נלך לפייל אימפורט, ובין שאר הדברים שאנחנו יכולים להביא זה וידאו וסאונד פייל. בואו רק נלך רגע רמה אחת למעלה, נגיע לתוך וידאו, ופה אנחנו הולכים להביא את RIA אינטרו, שזה בדיוק הוידאו שאנחנו רוצים להביא לתוך האפליקציה הזאת. קודם כל אני רואה שהגודל הוא קטן, אנחנו יכולים לשנות את זה כמובן כבר מפה, לדוגמה 955, 635 במקרה שלנו. עוד משהו מעניין, אם אני, יש לנו רק אובייקט אחד לחוץ ואני בוחר בלחצן ימני, יש לנו אפשרות להגיד לו align ל-horizontal center, ואז הוא יתיישר לנו לבמה עצמה, ואותו דבר ל-vertical center, והנה ככה האובייקט שלנו, בואו נעשה רגע zoom out, ונראה שהוא מיושר פחות או יותר לאן שאנחנו רוצים. ברגע שאני מוכר את האובייקט של הוידאו, שזו למעשה, אני יכול לראות את זה בהאדס, שנקרא וידאו פלייר, יש לנו פה מספר אפשרויות. אחת מהאפשרויות זה לדוגמה לא לראות את הקונטרולרים, אוקיי, מנונן, ולבחור באוטו פליי, מה שיגרום לאותו וידאו כמובן לנגן ישירות. נלך רגע ללארז, ונגרור את זה מתחת ל-Layer Overlay, ועכשיו אני יכול לראות שיש לנו פה כבר מסכה מוכנה מתוך אילוסטרייטור לצורך עניין, שתסתיר לנו את הוידאו, שזה כמובן עוד משהו מאוד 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 חשוב. בואו רק נראה משהו אחד לגבי הוידאו הזה. אם אתם זוכרים את האפליקציה הזאת, אנחנו בואו נסגור רגע את הפייג'ז, ונפתח לנו את הטיימליין, נרחיב אותו, ואני יכול לראות שבטרנזישן שנקרא מ-start to home, שזה מהסטייט הראשון לשני, יש לנו פה כבר fade in. אני רואה שאותו וידאו שהוספנו אותו לאחר שביצענו את הטרנזישן, אנחנו לא נראה אותו מהסיבה פשוטה, שאוטומטית הוא ב-fade out. אם ניקח את הוידאו הזה ופשוט נגרור אותו לאורך כל אותו טרנזישן, ועכשיו נבחר ב-command enter, אנחנו נראה משהו מאוד מעניין, זה גם ינגן לנו את הוידאו באוטופליי, וגם יעשה פייד אאוט לאותו וידאו ביחד עם שאר כל אותם אלמנטים עד שנגיע למצב השני למעשה, לסטייט שנקרא הום. אז בואו נראה. זה היה זה. נסגור את זה רגע. יפה. ועכשיו אנחנו כמובן יכולים להמשיך ולעבוד על האפליקציה, לראות את כל האפליקציה הזאת, ואנחנו רואים שבהחלט יש פה אפליקציה מאוד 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 עשירה, עם מלא דברים מדהימים בתוכה, כל כולה התבצעה בתוך פלאש קטליסט, ללא שום טיפת קוד שנכתבה על ידי. אנחנו נראה בשיעור הבא, שיש לנו גם אפשרות לבחור להתעמת עם הקוד בצורה מקצועית אחרת.